הדוגמה הראשונה שנראה למציאת גבול תהיה מאוד פשוטה, פונקציה לינארית. אז הנה הדוגמה שלנו, בואו נסתכל על הפונקציה f של x שווה x פחות 2, ככה נראה הגרף שלה. אני רוצה לחשב את הגבול של x פחות 2. רגע, זה חסר משמעות, גבול של x פחות 2 כאשר x שואף למה? אהה, אז ה-a שלנו יהיה 3. אני רוצה לחשב את הגבול של הפונקציה x פחות 2 כאשר x שואף ל-3. עכשיו יש פה משהו עם משמעות. אוקיי, הערך של הפונקציה x פחות 2 בנקודה 3 זה פשוט 1, וקל לראות מה קורה כש-x'ים שואפים ל-3, מתקרבים ל-3. כאשר ה-x'ים מתקרבים ל-3, ערכי הפונקציה מתקרבים לערך ב-3, כלומר ערכי הפונקציה מתקרבים לאחד. הגבול של x פחות שתיים כש-x שואף ל-3, הוא 1. תשימו לב מה קרה בדוגמה הזאת. קרה בה משהו שעשה את החיים מאוד מאוד פשוטים. בדוגמה הזאת מתקיים שהגבול של הפונקציה כש-x שואף ל-3, הגבול של הפונקציה כש-x שואף לשלוש, הוא פשוט הערך בנקודה שלוש, F של שלוש. האם זה תמיד קורה? מתי זה לא קורה? חומר למחשבה.